אנחנו נראה לכם את ההדגמה של העמדת צילום AI של סלפי בוקס. נשים לעמדה, היום אנחנו באירוע חברה של יוניברס, ועד אפשר פשוט להתחיל לבחור מה בא לכם, איזה אפקט של AI. האפשרויות הן בלתי מוגבלות, אפשר ציור, אפשר שחור לבן, יש לנו כל מיני אפקטים מדהימים. בואו נעשה איזה דוגמה. האפשרויות הן בלתי מוגבלות. נגיד שאני רוצה עכשיו להיות לצורך העניין טייס. אחלה. בואו נעשה טייס 11. אנחנו נכיל את האפקט. והנה אני בתור טייס, דווקא יפה לי. אנחנו יכולים גם לסרוק ברקוד ולהוריד אותה לטלפון הנייד. אנחנו יכולים גם להדפיס אותה, והתמונה מיד תדפס עלינו במהירות. אנחנו נחזור לתפריט הראשי וחוזר חלילה. כל אחד בוחר את האפקט שהוא רוצה, פיראטים, כדורסל, קבעים, מה שתרצו, משחקי הכס. בואו נראה את התמונה שיצאה לנו. התמונה יוצאת מודפסת במקום, אתם מקבלים אותה על מגנט. זהו.